שלום, שוב בשמחה. אתמול לפני 14 שנים היה פיגוע התאבדות פה בחיפה. 17 נהרגו, 56 נפצעו, וזה היה באינתיפאדה השנייה. ואם תראו אינתיפאדה שנייה בוויקיפדיה, אחד התמונות הראשיות זה הפיגוע פה. הוא ממש קרוב לבית שלי. הוא היה בשדרות מוריה, זה אחד הסמלים של אותה אינתיפאדה. סליחה שלא צילמתי אתמול, לא הרגשתי כל כך טוב לצלם, אבל זה היה פיגוע גדול מאוד. אני לא הייתי קיים, זה קרה ב-2003 ב-5 למרץ. אני מוכר. יש עליי פור מפחיד, ביי. היא רשם כמוני, עשו לייק, תכתבו תגובה, ותשתפו, לא לעשות דיסלייק. לייק לאין דבר כזה מחר. אוי, ביי ביי. להתראות.